אני לא צריך שלט למטה, אנשים צריכים שלט למטה. לא, יש להם טלפון גם... אני לא צריך שלט למטה. מי שהגיע עד לפה, הוא מתקשר והסבירו לו איך לעלות. אם הוא הגיע עד לפה, אז תבין, אז הוא לא ימצא, אז הוא יתקשר. אז אם הוא עד כדי כך טיפש, הוא הגיע עד לפה, הוא ויתר, אז הוא שלאור. טוב, אז בעצם אתה שאלת, מה לעשות עם אנשים שגוזלי אנרגיה? כל בן אדם בחיים נתקל בכל מיני טיפוסים, שכאשר הוא נמצא איתם באינטראקציה, אז הוא מרגיש כאילו צניחת כוחות כזה, כאילו ירידת מתח, אוקיי? וזה לאו דווקא אנשים, זה גם יכול להיות משימות שאוכלות לך את האנרגיה. זה יכול להיות שאתה מתעסק עם משהו שהוא כאילו מוריד אותך כזה לדאון, כאילו עושה לך כאילו ביוס. ובעצם השאלה הייתה, האם יש דבר כזה אנשים אוכלי אנרגיה או לא? והתשובה היא שאין דבר כזה אנשים אוכלי אנרגיה. זה הכל תלוי באיך שהאדם חווה את הדבר. אם האדם נותן לדבר להתערבב איתו רגשית, זאת אומרת, אם כשיש נגיד איזה מישהו שמדבר איתך, נגיד בחורה שחופרת, או בחור שחופר, אוקיי? שזה כאילו אוכל לך את האנרגיה. אבל העניין הוא, זה השאלה איך אתה חווה את זה. זאת אומרת, אם אתה מתחיל להתערבב עם זה רגשית, אז אי אפשר, כאילו, זה עושה לך סוג של ירידת אנרגיה. אבל אם אתה יודע להכיל את זה, כאילו לשמור על ריחוק רגשי, אז אין לך שום... עכשיו, איך אתה מגיע למצב שבו שום דבר לא ייקח לך את האנרגיה? על ידי ההבנה של השכל של האחדות. אם אתה אומר לעצמך, אני טוב לי מבפנים, אז האנרגיה שלך היא קודם כל פנימית. ואחר כך מה שקורה, קורה, זה לא משנה. אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו, אם האנרגיה שלך תלויה במה שקורה, אז יש דברים שאוכלים לך את האנרגיה. אבל אם האנרגיה שלך תלויה ב... כאילו היא מבפנים, אז מה שקורה, קורה, זה לא משנה. כאילו, ככה, ככה. קיבלת תשובה לשאלה? דברו. מישהו שכל אחד יעלה נושא. או בואו נמתין שהוא יושב, מישהו פה גם חייג אליי. לא, לא מפריעים. הנה אתה, חייגת אליי. כן. שלום, שלום, שלום. שלום. מה שלומך? איך אני אומר שלום? כי אתה חבר שלום. כן, אה. אה, מסתר. טוב, מי רוצה לעלות נושא? או שתחכה, נחכה שהם ישבו שלנו שקט בראש. נו, חשבנו? נושא, מי יש לו שאלה? מי רוצה לדבר? יש איזה עניין כזה שאלה. דבר. אם נניח אני שומע משהו, ואחרי זה אני חושב עליו, אז אני לא יודע אם אני מאמין לספר שקראתי או לבן אדם שממנו שמעתי את העניין, או שזה אני באמת מבין את זה. אוקיי, איך תדע? התשובה היא פשוטה, אם יש לך ספק, זה לא שלך. אם אתה, הוא שאל שאלה פשוטה, אם נגיד הוא קורא ספר או משהו, ואז אחר כך הרעיון שהוא קרא מתחיל להיות בראש שלו. והוא לא יודע, רגע, הרעיון הזה נמצא בתוכי, או שהוא נמצא שם כי קראתי אותו קודם בספר. אז זה אומר שהוא לא שלך. אני אתן לך דוגמה, נגיד זה שאתה קיים. נגיד שאני אומר לך, אתה קיים. עכשיו, אתה אומר, אני קיים. אוקיי, אבל זה שאתה קיים, זה בגלל שאמרתי לך, או בגלל שאתה יודע שאתה קיים? אתה יודע שאתה קיים, יפה. אז זה נקרא שזה שלך. כשאתה יודע שאתה קיים, זה מתוכך מגיע. אתה לא צריך שמישהו יגיד לך. נגיד שעכשיו אתה רוצה לאכול. אתה צריך שמישהו יגיד לך שאתה רוצה לאכול? אתה רוצה לאכול, נכון? נגיד שאתה רעב ומישהו אומר לך, אתה רוצה לאכול? כן, אני רוצה לאכול, אבל אתה יודעת שאתה רוצה. כאילו, הרצון לאכול הוא בתוכך. זה לא שאתה רוצה לאכול, כמובן שאתה רוצה לאכול. אתה מבין אותי? עכשיו, אם אתה לא בטוח, רגע, זה ממני או לא ממני, אז זה לא שלך. מה שכן אבל, זה קודם כל לבד את התשובה. מה שכן, אבל יש גם צד שני. כי זה גם כן קצת ממך. כי מצד האמת, כל הרעיונות נמצאים בתוכך, מצד האמת. זאת אומרת, כל דבר שאתה קורא בספר, אם אתה חווה איתו הזדהות, או נגיד ש... נגיד אפילו, נגיד שאתה יהודי, בסדר? ועכשיו באים הגרמנים, אומרים, צריך להרוג את היהודים. עכשיו בראש חרצה המחשבה, צריך להרוג את היהודים, גם זה יש בתוכך. זאת אומרת, מצד האמת, כל המחשבות בעולם איכשהו נמצאות בתוכך. ומישהו עורר את הטריגר שהמחשבה הזאת תעלה בתוכך, אבל המחשבות קיימות בתוכך בכל מקרה. ככה שיש פה שני צדדים. מצד אחד, כל מחשבה היא גם שלך, כי אם היא לא הייתה שלך בכלל, נגיד בן אדם חירש, לא משנה מה תגיד לו, זה לא נכנס אליו בכלל. כאילו אין כניסה, אין לו שום... נגיד שמישהו יסביר לך רעיון בסינית. לא משנה מה הוא הסביר, אין לזה שום אחיזה בך.
למה יש, למה זה חוזר לך בראש מה שקראת? כי יש חיבור בינך לבין הדבר. זאת אומרת, חלק מהרעיון נמצא גם בתוכך. אבל אף על פי כן, הוא לא כל כולך, הוא לא כולו שלך, כי הוא לא נובע מתוכך, כי יש לך עדיין ספקות רגע, זה ממני או זה לא ממני. אז התשובה היא שמצד אמת כל הרעיונות בעולם, גם עוד מה שעוד לא חשבת עליו, הוא איכשהו קשור אליך, כי כל הדברים הם איכשהו נכונים וכולם מחוברים אליך, אבל אף על פי כן זה לא ממש מתוכך. כאילו כשזה יהיה מתוכך, אתה, אז זה כבר זה לא יהיה תלוי בשום דבר. כאילו, נגיד לך יותר מזה, אם אתה מייחס משמעות לספר שקראת, זה אומר שזה עדיין לא מתוכך. לפי המשמעות שאתה מייחס. נגיד שמישהו אומר לך, יש שריפה. אתה עכשיו בורח מהשריפה, אתה בורח מהשריפה כי אתה רוצה לברוח, לא כי אמרו לך לברוח, נכון? כאילו, כשאתה בורח, אתה לא אומר, רגע, אני בורח כי אמרו לי לברוח, אתה בורח כי אתה רוצה לברוח. עכשיו, אם נגיד קראת משהו בספר, ואחר כך אתה עושה אותו כי קראת, כאילו, אם עדיין יש משמעות עבורך לספר, זה אומר שזה לא מספיק שלך. כי אם זה היה שלך, לא היה שום משמעות לספר. הבנו את העניין עכשיו, והרעיון הוא שהאדם צריך להגיע למצב שהכל יהיה שלו. זאת אומרת שכל האמונות שלו, כל התפיסות שלו יהיו שלו, שלא יהיה כאילו, שלא תאחז באחרים, כי אז בעצם אתה נשען על דברים חיצוניים, אתה צריך שהכל ינבע מתוכך. על ידי התבוננות שכל דבר ודבר, כי הכל בסופו של דבר, זה גם מה שחינכו את הבן אדם. וכאילו אם אתה מתבונן כל דבר ושואל, האם זה נכון, האם זה לא נכון, בתוכך, בסופו של דבר אתה מגיע לאמת שנובעת מתוכך. כאילו בסוף מה שנשאר אחרי הבירור העצמי זה מה שיוצא מתוכך האמת. הבנו? שאלה. נו, נושא. אתם רציתם משהו? אז תגיד, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לדעת? מה מעניין אותך בחיים? בסדר גמור, אני זורם. נו, סתיו. משהו. אה? אה, יש לי. מה העמדה שלך לגבי המושג הזה שנקרא אגו? מה העמדה שלי לגבי אגו? כדי לתת לך תשובה, צריך להגדיר מה זה אגו, נכון? אז בוא תגדיר לי מה זה אגו, אני אגיד לך מה אני חושב עליו. אני אגיד לך מה אני חושב עליו. לא, אגו זה מושג כללי. יש לו אלף פרשנויות, אלף... אני מדבר על הפרשנות מתוך הידיעות שלך, מה שאתה... איך אתה מגדיר אגו? אגו אתה מתכוון, אגו אתה מתכוון לרצון לשלוט, לזהות העצמית, לרצון העצמית. לזהות העצמית. לזהות העצמית. אז אני אתן לך תשובה שהיא נכונה לגבי כל הפרשנויות של האגו, אוקיי? אפשר לדבר על אגו כעל רצון עצמי, כעל ישות עצמית, זהות עצמית וכו' וכו'. היחס שלי לכל ה... לכל הווריאציות של האגו הוא אותו יחס. כל הדברים, אם אתה בעצם תתבונן, אתה תראה שאגו זה בעצם הגדרה, זה חוויה של צמצום. אוקיי, האגו הוא חוויה של צמצום. בין אם תגדיר אותו כחוויית זהות עצמית. בוא נניח לדוגמה, שבן אדם אומר, אני זה אני והשולחן לא אני. נגיד, ואתה זה לא אני, זה גם אגו. גם אם אין לי גאווה, גם אם אין לי רצון לשלוט עליך, נגיד בן אדם שהוא הכי, שהוא מרגיש שהוא הכי שפל, אבל הוא אומר זה אני והוא מצליח יותר ממני, זה גם אגו. הוא אומר אני נפרד ממנו, זה גם סוג של אגו. והתשובה היא שיש שני צדדים לכאן ולכאן. בין אם נפרש את האגו כזהות, גאווה, לא משנה איך תגדיר את זה. כל הדברים הם גם טובים, אבל הם גם בזמנית רעים. עכשיו, מה המהות של הדבר? המהות של הדבר זה חוויית הצמצום. כאשר אתה חווה אגו, אגו זה בעצם המהות שלו, אם נגדיר אותו, זה הגדרה. כאשר אתה מגדיר את זה אני רוצה, זה הרצון שלי, זה אני, זה מוגדר, אתה מגדיר, יש כאילו סך הכל ואני חלק, אני מזדהה עם חלק. אוקיי, זה הרעיון של האגו. עכשיו, האגו הוא מצד אחד הוא רע. למה הוא רע? כי הוא מפריד אותך מהשלם. עכשיו, שתבין שגם אם אתה השלם, ואתה אומר אני השלם ואני לא החלקים, זה גם אגו. כאילו גם אם אתה אלוהים ואתה אומר כן אני אלוהים והוא זה גם אגו, אוקיי? כל דבר זה אגו, כל הגדרה. גם אם אתה אומר אני אלוהים ואני לא בן אדם, גם אם אתה אומר אני רוצה את הכל, זה גם אגו, כי עדיין אתה אומר אני רוצה את הכל ולא רוצה רק חלק. כל הגדרה איך שלא צובב את זה, זה צמצום. ולכן צריך את שני החיבורים. מצד אחד צריך אגו, כי יש השלמות זה החיבור של שני ההפכים, שגם אין לך אגו בכלל, זאת אומרת אין שום הגדרה של נפרדות, אין הגדרת רצון עצמי. מה זאת אומרת אין הגדרת רצון עצמי? אתה לא אומר, מבחינתך אין לך רצון. אין לך רצון. אתה חושב שאתה רוצה כאילו אתה לא קיים.
מה, אם לא היית, מי שלא נמצא שרים אצבע, אם לא היית קיים, מה היית רוצה? זה מה שאתה רוצה, אוקיי? עכשיו, אין לך רצון, אבל מצד שני, זה גם לא שלמות. אז יש לך רצון מוגדר, וחוויה של שני ההפכים בו זמנית. אז איך עושים את זה? את מגיעה איזו? רגע, כנה לגבי ישות עצמית, לגבי רצון להשתלט, לגבי כל וריאציה שלא תגדיר את זה. עכשיו, שאלת השאלות, זה איך עושים את זה? איך מגיעים לחוויה של ההפכים? אתם הבנתם מה שאני דיבר לגבי האגו? הרעיון הוא שהאגו זה צריך את שני הצדדים, כאילו בלי אגו, כי השלמות זה החיבור של שני ההפכים, שגם יש לך את החוויה של האחדות, וגם את החוויה שאתה רוצה רק משהו מסוים. שבאנלוגיה זה כמו סוג של משחק, כי במשחק אתה גם לא אוכפת לך מלנצח, אבל אתה גם רוצה לנצח. משהו כזה, אוקיי? אתה גם יש לך תכלית, מטרה שאתה רוצה להשיג, וגם אף על פי כן אתה אומר, זה לא משנה אם אני אשיג אותו או לא. עכשיו, שאלת השאלות זה איך חווים בו זמנית את העניין הזה. עכשיו, אז החוכמולוגים אומרים, אתה צריך איזון. אתה צריך איזון, כאילו יש לך קצת אגו, קצת גאווה, אבל זה לא עובד, כן? כי אז אתה נדפק משני הצדדים. לא, למה אתה נדפק משני הצדדים? למה כשיש לך איזון, אתה בעצם נדפק משני הצדדים? כי איפה שיש לך חוויית צמצום, אין לך חוויית אחדות. איפה שיש לך חוויית אחדות, אין לך חוויית צמצום. כאילו נדפק, אין לך לא את זה ולא את זה בעצם. אתה תקח מכאן ומכאן. אומר לך, כאילו, תנסה שיהיה לך קצת אגו. כאילו, תתפשר קצת, תתעקש קצת. אז בשניהם נדפקת. הרעיון הוא על ידי הבנה. מצד האמת, אתה או כל אחד חווה את האגו שלו לפי מה שהוא מבין את המקום של האגו שלו. אוקיי? האדם חווה את האגו שלו, חווה את הרצון העצמי, את המודעות העצמית, כפי מה שהוא מבין את זה. עכשיו, מה זה אומר בפועל? זה אומר שאם אתה מבין שאתה, נגיד, נפרד ממני, אז אתה חווה את עצמך כנפרד ממני. עכשיו, אם אתה מבין שאתה אחד איתי, אז אתה חווה שאתה אחד איתי. אבל אם אתה מבין שאתה גם נפרד ממני וגם אחד איתי, אם אתה באמת מבין את זה, אז ככה אתה חווה את זה. והשאלה גם מה אתה חווה יותר ובאיזה מינון. אם אתה מבין שאתה נפרד ממני כי אתה מבין את זה, ואתה ממש מרגיש את זה וככה אתה חי, אבל בו זמנית יש לך 0.0% שאתה גם מבין שאיכשהו אתה אחד איתי, אז אתה גם ככה תחווה את האחדות. אבל אם אתה באמת מבין במוחלטות שאתה אחד איתי, ובו זמנית אתה גם איש נפרד ממני בשניהם במוחלטות, אז אתה גם תחווה את שניהם במוחלטות, זה הרעיון. הרעיון זה ההבנה, נגיד לדוגמה רצון. אם בן אדם מבין שכל רצון זה חשוב, וכשאני אומר כל רצון זה חשוב, הכוונה כל רצון זה חשוב. אין רצון חשוב יותר, חשוב פחות. כל רצון הוא חשוב כאילו הוא תכלית הכל, כל רצון, אבל בו זמנית הוא מבין שהכל אחד שזה לא משנה, אז כך הוא יחווה את המציאות. אם הוא חושב ששום דבר לא חשוב, אז לא יהיה לו תכלית לחיים, ישן אם לא. אם הוא יחשוב שהכל חשוב, אז הוא יהיה מסכן, כי הוא כל הזמן יתייחס בדברים. התשובה לשאלה שלך בעצם הייתה הבנה, התבוננות. אתה צריך לשאול את עצמך מה האמת. האם באמת אני אחד איתו? האם באמת הרצון הזה הוא משנה או לא? וההבנה תביא אותך לחוויה. תבין, עכשיו, יכול להיות שההבנה תביא אותך לחוויה רק של נפרדות, כי אתה תגלה שיש רק נפרדות. יכול להיות שההבנה תביא אותך רק לאחדות, שאתה תגלה שזה אחד ואין שום נפרדות. ויכול להיות שאתה תגיע למצב, מה שאני אומר לך שאתה תגיע, שאתה תגלה שזה גם וגם, שזה גם אחד וגם נפרד בו זמנית. כי זה באמת גם אחד וגם נפרד בו זמנית. הכל מחובר בצורה כלשהי וגם נפרד בצורה כלשהי. ואם אתה מבין את זה, אתה גם ככה חווה את המציאות. הבנו? לא. בבקשה. אתה, יש לך שאלה. יהיה להם. אה? אוקיי, דברו. יש עוד שאלה. נניח שאני רוצה לעשות משהו. כן. עכשיו, לפעמים אני רוצה לעשות משהו, ואין כוח בתוכי שמתנגד לרצון הזה. אז אני עושה, כאילו, 100% ממני אני עושה את הדבר הזה. אוקיי. ויש מצבים שנניח אני 60% רוצה לעשות משהו, ו-40% לא רוצה לעשות. אז אתה לא עושה. אבל יש לי שורי מצפון, למה אתה... או שאני עושה, וזה כאילו... רכבת מסתובבת בעלייה 200 טון. אוקיי. עכשיו, אם אני אגיד שזה בסדר, כאילו אין בעיה, אז גם לא תהיה בעצם בעיה, אבל אני מרגיש ש... בוא נמקד אותך. אתה עכשיו מתאר סיטואציה, אוקיי? והסיבה שאתה מעלה את הסיטואציה הזאת, כי היא גורמת לך לחוות אותה בצורה לא טובה. נכון. מה בעצם אתה רוצה? בוא תשאל, בוא תלך מה אתה רוצה. במקום לספר את כל הסיפור, תגיד מה אתה רוצה. אתה רוצה להגיע למצב של שלמות רגשית. כן, שאני אחרי רצון. שתהיה שלם ממה שאתה עושה. בדיוק מה שדיברתי לפני שנייה, שכשאתה רוצה משהו, שכל כולך תהיה שם. אם אתה לא רוצה אותה, אז אתה לא שם. נכון?
אז התשובה היא פשוטה. קודם, הבנו את השאלה, הוא שואל שאלה פשוטה, לפעמים בן אדם רוצה...